שם. הנה הלחץ שווה חטיפה, ושם! יום! איזה גול גדול! חיפה ממהרת, אבו פאני הולך על ביתה ופוגע! וואו! עם ההגבהה, אצילי לוקח את הביתה! כדור טוב לעומר אצילי, זו המשבצת של אצילי. הנה הוא בועט לשער! לחיבורים! לחיבורים! זה מגיע עכשיו לאבו פאני, ואבו פאני לא מכניע את גד עמוס. אולי שרי יעשה את זה, אולי שרי יעשה את זה, שרי יעשה את זה, כמו גדול! רודריגס, דוניו! איזה שער!